ולכתבה הבאה, יצאנו עם חוג הסביבה. בואו ונראה מה עושים שם. הייתי נותנת אותי בחינם. חבר'ה, יסנובים, חזרה לעבודת כפיים. ברוך הבא לנוח על חופיי. לו הייתי אי ירוק בים, הייתי אוהבת אותך בחינם. ממרחקים תבוא אליי. ברוך הבא לנוח על חופיי. אי ירוק בים, אי ירוק בים, הוא רק של שנינו, שלי ושלך. איש על אהבה, חלום ושלווה, שם נוכל להיות לעולם ביחד. לו הייתי נחל אלמוני, הייתי זורמת אליך אני. אמצע לשביל בין הר להר, להיות טיפה שלך בים אכזר. לו הייתי שני עלים בסתיו, טוב, כמו שאתם רואים, החלטנו לפתוח משתלה. ומוותרת על העץ. עשה בי כל מה שאתה חפץ. אי ירוק בים. קומפוסט לצמיגים, את הפסולת מפרידים, תמיד היא מפתיעה עם פירות העונה, תפוחים ותפוזים, תמרים וענבים. מזל, מזל, איזה מין מזל, יורה וקישורית וקרוס לנו. לו הייתי אי ירוק בים. ונמצאים איתנו כאן שתיים, נטליה מקיבוץ פלך שהיא המדריכה של החוג, ונילי חברה בכפר. שלום נטליה. שלום יוכי. מה שלומך? תודה רבה, מה שלומך אתה? טוב, תגידי, איך בכלל נולד הרעיון? של החוג או של הקשר עם גרעין יורה? גם וגם. למען האמת, יש בעצם קשר בין פלך לקישורית. יש כמה חברים מפלך שעובדים בקישורית ומתנדבים פה וחונכים כאן. ועלתה המחשבה לעשות משהו שייצור איזשהו קשר סביב הנושא הסביבתי, שבפלך אנחנו מתעסקים בו. חשבנו ליצור איזשהו מפגש שמתמקד באמת בסביבה ומפגיש בין אנשים, וככה דרך הקשר שלנו עם גרעין יורה, שהם קבוצת בוגרים של השומר הצעיר שחיה בכרמיאל, נוצר הקשר והרעיון לעשות את המיזם המשותף. אוקיי. במה בעצם, במה זה מתבטא? מה עושים שם? בחוג? כן. בחוג אנחנו מכירים את הסביבה הקרובה שלנו, מפתחים מודעות לגבי תכנים של איכות הסביבה ושינויים שהסביבה שלנו עוברת. הרעיון הוא לא רק להכיר ולהבין, אלא גם להשפיע. ולכן כחלק מהתהליך הזה התחילה העבודה יחד עם גרעין יורה של לבנות מבנה שמצמצם בכמות הפסולת ומשתמש בפסולת לרווחת החניכים של הקן. כחלק מזה התחיל תהליך שאלי, המתנדב, מאוד סייע בו, של איסוף פסולת אורגנית מהמטבח של קישורית והפניה שלו אל הלול.
ובעזרתו של דודו גם וחברי החוג הנפלאים, אנחנו מתחילים בתהליך של ייצור קומפוסט מכלל הזבל האורגני של קישורית. איך זה לעבוד עם החבר'ה בקישורית? יש הבדל בין העבודה איתם והעבודה עם אנשים אחרים? בוודאי שיש, אבל אתה יודע, קישורית זו קהילה של אנשים מיוחדים, ואני מאוד מרגישה את זה, גם ברעיונות שעולים בחוג, שאנחנו משוחחים על נושאים שונים, גם באמת בקשר שנוצר בחוג. נועם דיצ'י כתב את זה בכתבה האחרונה בעיתון, שבאמת החוג הוא כמו משפחה קטנה. ואני גם ממש מרגישה ככה, ונראה לי שזה מאוד קשור לאנשים של קישורית. נקשרת למישהו באופן מסוים? קרה לך סיפור מעניין עם מישהו, משהו? עולים לי בראש הרבה מאוד מחשבות על שיחות בכלל עם אנשים מהחוג, לא מישהו מסוים, אבל באמת יש כאן מפגש, הוא דרך הסביבה עם אנשים, עם סיפורים של אנשים. טוב, תודה רבה נטליה. תודה יוכי. ונעבור לחברה ותיקה, נילי. שלום נילי. שלום. אני מבין שגם את משתתפת בחוג. כן. ממה את הכי נהנית? מהכל. ומה זה תורם לך החוג הזה? תורם לי שאני משייכת למשפחה שלי. איך בכלל החלטת ללכת לחוג? כי אני אוהבת טבע, אני אוהבת דברים, מה קורה בטבע, בגלל שאני לא יכולה ללכת הרבה בטבע, לפחות יש לי את החוג הזה. אוקיי. טוב, תודה רבה.